יוסלה קמצן היה העשיר של העיירה. כולם קראו לו יוסלה קמצן כי ידעו שכל עני שנוקש על דלתו יוצא במפח נפש. היו מגיעים אליו אנשים שעבדו לפרנסתם והעסק התרסק. היו מגיעים אליו אנשים שמטה לחמם נשבר. היו מגיעים אליו אנשים שלאחר לידת מספר רב של ילדים לא יכלו לעמוד בנטל. והוא היה שואל אותם מה מקור ההכנסה שלהם, היכן הם מתגוררים, איך הם מתכננים לנהל את החיים, ומיד לאחר מכן פוצח בשאגות, מבקש להם לעזוב את ביתו ומסביר להם שהוא לא עובד כל כך קשה על כספו, אך ורק בכדי לחלק אותו לבטלנים שכאלו. יוסלה הקמצן היה הולך מדי יום ברחוב, והיו מושלכים לעברו אבנים, פיסות אפר ואפילו חפצים על ידי ילדיהם של אותם עניים שהתבזו אך אתמול או שלשום מפיו המשונן. יום הגיע ויוסלה נפטר לבית עולמו. החבר'ה קדישא לא הסכימו לקוברו. הם הודיעו לאלמנה וליתומים שהאדם שכך יתנהג, כל עוד שלא יינתן מהונו לצדקה, סך של כ1,000,000 רובלים, הרי שלא ייקחו אותו עלי קבר. לאחר מכן, 2 מהחבר'ה קדישא ריחמו על הבחור. ניגשו, העמיסו את גופו על מריצה, ובסתר הלכו וקברו אותו באחד מהקברים המזדמנים בבית העלמין. הם הניחו אבן על קברו וכתבו עליו יוסלה הקמצן. באותו יום חמישי נקשו על דלתו של כבוד הרב מאוד בני אדם וביקשו את עזרתו לשבת הקרובה. שאל אותם כבוד הרב, ומי פרנס אתכם עד היום? כולם ענו ללא יוצא מן הכלל שמעטפות מלאות במזומנים היו ממתינות להם מתחת לדלת מדי יום חמישי בלילה. והפעם המעטפות האלו לא הגיע. שאל אותם כבוד הרב, מה זאת אומרת? מה השתנה השבוע מכל שאר ימות השנה? ואז הזכרו כולם שהשבוע נפטר יוסלה. הם הבינו שהוא זה שהיה מעניק להם את המעטפות, ושבעצם כאן הוא גילה שכאשר הוא היה צועק תוך כדי ברור על מקורות ההכנסה וכתובות המגורים, הוא היה מכין שיעורי בית למתן בסתר שלו. מיד ניגשו לבית העלמין והוסיפו לו את המילה קדוש, ומאז ועד היום הוא נקרא יוסלה קמצן קדוש. כבוד הרב ובני הקהילה ביקשו את סליחתו של יוסלה. יוסלה הגיע בחלום לכבוד הרב ואמר לו שברור שהוא מוכל כי הלא הוא זה שניהל את אורח החיים המוזר הזה. שאל אותו כבוד הרב, ואיך שם בשמיים אתה נהנה? אמר לו יוסלה כבוד הרב, הכל פה טוב, רק שחסרים לי המעטפות, כי אין שמחה ונחת גדולים יותר מאשר להעניק מעטפה לאדם נזקק. זהו המבחן האמיתי שלך כאדם שיודע להעניק לאחרים. כי מי שמעניק לאחרים אין מאושר יותר ממנו. ברוכים תהיו.